Ya ba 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 ya ba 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 ay kisherastama. הפעם ביהודי עולמי קבעתי עם הרב בירנבוים לחפש יהודים בג'מייקה, בתקווה שלא נמצא, ואז אוכל לנפוש קצת. Thanks, man. Oh, okay. בג'מייקה אני מרגיש כמו בבית. הצמחייה, המוסיקה, הים, כיף גדול. כל כך נהניתי שכשהרב בירנבאום הגיע רציתי להגיד לו שיעזוב אותי במנוחה, אבל הייתה לו הצעה מאוד מעניינת. מושטת לרגליים אל ימים ולילות אל מסע חיי אני אומר שלום לכל אחד ארץ נרדמת ולב נפרד גילי, תעשה לי טובה. בוא איתי למסע. אתה תראה פה קהילות עם היסטוריה של 350 שנה, אתה תראה פה יהודים מקסימים שמתאמצים להיות יהודים למרות שהם בודדים, ואתה תראה כאן עקבות של פיראטים יהודים. פיראטים יהודים? כן, פיראטים שהיה להם אוניות עם שם שמואל הנביא, אסתר המלכה, מגן אברהם. פיראטים יהודים? פיראטים שבתוך האוניות שלהם היה בית כנסת, שוחט ואכלו בשר כשר. האוניות לא הפליגו בשבת. כשאנחנו מדברים על פיראטים יהודים, אנשים מתפלים, בגלל שכביכול יש סתירה בין היות האדם פיראט, הוא נלחם ובכוח, הורג, רוצח, גונב, לבין היותנו עם היהודי רחמנים בני רחמנים, וכתוב בעשרת הדיברות, לא תגנוב ולא תרצח. אז יש סתירה לוגית מסוימת בין הדברים. אתה מדמיין, אתה בטוח? יש כזה דבר, יידיש שפיראטם? יידיש שפיראטם זה לא אגדה. ואני אגיד לך, אני מוכרח שתבוא איתי, בגלל שמפריע לי שכשאני מספר את הדבר הזה, אנשים אומרים סיפורים ואגדות, חוץ מהנכדים שלי, כמובן שהם מאמינים לי. כדי להבין את הרקע ההיסטורי של ג'מייקה, איך הגיעו כל כך הרבה אפריקאים לאיים הקריביים, ואיך השפיע הקולוניאליזם האירופאי על מרכז אמריקה, ומה היה תפקידם של הפיראטים בכל זה, יצאנו לפורט רויאל. This was overviewing the open sea, right. And from that side the bay. Right. So no ship can pass unless the fort permits it. Right. אתה ממש מדבר כמו פיראט, יפה, אתה ממש משתלב פה בכל התמונה. אני פיראט, אני רק תן לי פה עכשיו אסטרטגיה ימית. So this is like a natural harbor here. It is a natural harbor. It's the world's seventh largest natural harbor. So the British chose an ideal spot where they would see everything that came into the harbor, into Kingston proper. The Spaniards established contact with Jamaica in 1494. The first time that Columbus arrived here to Jamaica. Yes. They were
chased out by the British who came in 1655. They built a fortification here in Port Royal to prevent the French and all the European people that wanted a piece of Jamaica and a piece of the Caribbean. Yes. See. So this was a principal fort, primarily to defend the Caribbean, and this was a slave port also. The Portuguese went to Africa. They instigated internal wars in Africa for Africans to capture Africans, captured them, bought them there, took them to the Caribbean in boats. Some didn't want to become slaves, so some died at sea. They were transported here to Port Royal, which was a main trading station for slaves, where they were auctioned and sold to buyers who were here waiting. Who were the buyers then? Planters who planters lived in Jamaica. Yeah, they came here to Port Royal. Port Royal was the main trade port. So most of the people here are like the descendants of the slaves, actually. Yes, descendants of the slaves and descendants of the British also. So Jamaica is a melting pot of mixed races. There is Afro-Chinese, Afro-British, Coolie, Indian people, because the Indians came. So it's a big, vast melting pot. But there's still a problem of a classism. There's a definite cleavage to people who are lighter complexion, that sort of a thing. Queen of England, Victoria, said, okay, I want to hire you pirates. Yes. As privateers to attack the Spanish and Portuguese boats French boats. Yes. Did you find evidence of that they were Jewish pirates? They were Jewish pirates. I think it's Blackbeard or... Blackbeard was Jewish? Is there Greybeard? Is a descendant of Blackbeard? It's a possibility. There were Jews who were pirates who sailed with Henry Morgan. It was a motley crew. Mm-hmm. They were just there for robbing and stealing and killing. Mm-hmm. And Port Royal was the base where it all ended. Where they came with the wealth and shared, and they had the debauchery, they drank, they killed, and lived a body life. But we heard that the Jewish pirates, they was the best pirates. Well, I wouldn't know. They were, all pirates were killers and thieves, so there couldn't be who is better than who. אבל אחד הדברים דווקא שקראתי, שאומנם היו יהודים פיראטים, אבל יהודים לא סחרו בעבדים. פורט רויאל היא עיר הנמל הראשונה של ג'מייקה, אבל ברעידת אדמה היא חרבה, וחלק ממנה טבע בים. The synagogue now in Port Royal was somewhere located along... There was a synagogue in Port Royal? Yeah, there was a synagogue here. Well, the Jews were prominent. They were the business people here. Where was it then? In 1692, the synagogue was located along the sea coast. 1692. This is the synagogue where the Jewish pirates came and prayed. אבל עכשיו בית כנסת מתחת למים. All this part is sunk in the water. Right. תגיד, אפשר להתפלל מתחת למים בבית כנסת תת ימי? שאלה טובה. All pirates, yes, they rabbi, sold I to the merchant ships. Minutes after they took I from the bottomless pit, but my hand was made strong by the end of the Almighty. שמעת מה שרוקי אמר? זה היה מחסן העבדים, הביאו לפה אנשים מאפריקה, החזיקו אותם פה בג'מייקה עד שהמחיר שלהם היה שווה למכור אותם, ואז מכרו אותם הלאה לבעלי המטעים פה ובכל העים. אני לא יכול לדמיין, גם לא בחלומות השחורים ביותר, אני לא יכול לדמיין לעצמי יהודים עוסקים בסחר בבני אדם ובעבדות. לא, ממש לא. כיום, כמו שאמרת, היום יהודים סוחרי נשים, והם מתייחסים לעובדים זרים לפעמים, כמו עבדים. אז זה לא שזה אנחנו עם סגולה בקטע הזה. והתורה אומרת שבתכלס... רק לעבד עברי יש חוקים. עבד, אם הוא גוי, מותר שהוא יהיה עבד. כן, א', המושג של עבדות, כפי שאתה יודע ביהדות, הוא מושג שונה. בגלל שכאשר מדברים על עבד עברי, למשל, עבד עברי הוא לא עבד, הוא בסך הכל שכיר. הוא עובד אצלך, הוא כנראה לקח הלוואה,
ואין לו דרך להחזיר את הלוואה, או שאולי הוא גנב, ואין לו דרך להחזיר את הגניבה ולשלם 4 ו-5 פעמים את מה שהוא גנב. ולכן עבד עברי זה מושג אחר לגמרי, הוא מושג שהוא בעצם מושג, הייתי אומר, אפילו של חסד. הוא בא להיטיב עם האדם הזה שאין לו פרנסה, שאין לו דרך לחזור ולפרנס את עצמו ולהתחבר לחברה. אז התורה אומרת, אתה חייב להעסיק אותו, אתה חייב לקבל אותו כעובד. יהודים, המיתוס המכונן שלהם זה הוצאתיך מבית עבדים. נכון. לכן הם רוצים להביא חופש לעולם וחירות. נכון. כנראה שהחופש והחירות הוא בגנים של העם היהודי. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourselves from mental slavery. לא, כיף עכשיו, אני ברגוע עכשיו עד שנגיע. אתה תיסע, זה בסדר. יש ג'מייקה טיים, צריך להיכנס לזמן הזה. ועדיף, כבוד הרב, שגם תעשה קצת ככה עם הראש והכתף, להכניס אותך על... הנה מה טוב הוא מדי. לא, זה לא הנה מה טוב, זה רגעי, רגעי. אה, רגעי? אתה צריך להבין את הביט, את הקצב של הרגעי. כי הוא כזה, מאשר הנה מה טוב הוא מנהי, ועכשיו מעגלים. אבל זה יותר אינטרוספקטיבי כזה, כאילו יותר כלפי פנים. אני דווקא מאוד אוהב את הריקוד החסידי. גם אני אוהב את הריקוד, לא כל הזמן חסידות, יש רגעי גם. צריך לעשות בתי כנסת ברגעי, זה יתפוס חזק. תדע לך שהרבה ישראלים כיום מתים על רגעי. והדבר היחיד שהם שומעים, סוג המוזיקה הזה, כי זה מאוד מתאים לווייב של הישראלים, זה מאוד מתאים. ואם אתה פותח בית כנסת ברגעי, אני מוכן ללכת שתסמיך אותי לרבנות שם, להיות הרב של הבית כנסת. בהחלט. אם אתה תהיה, אז יבוא עוד יותר אנשים. אתה מבין? אפשר לעשות גם ביזנס, יבוא אנשים, וזה, נמצא את הפינה, איך לחתוך את הקופה, אל תדע. הביזנס שלנו צריך להיות ביזנס יהודי. להביא כמה שיותר אנשים ליהדות ולבית כנסת. צריך להביא כמה שיותר אנשים לבית הכנסת? אם נדע איך לבנות את בית כנסת ולא להפוך את זה למשהו רק ממסדי ופורמלי, אלא מקום שמאפשר לאדם להתחבר עם עצמו ועם עמו ועם אלוקיו, אני חושב שלא יהיה מקום בבתי הכנסת. בג'מייקה יש עוד בית כנסת אחד פעיל. נסענו אליו כדי לפגוש את פרופסור דיווידסון, שהוא פחות או יותר שר הבריאות של ג'מייקה. יאמן. שלום, פרופסור. Nice to meet you. It's a pleasure having you. Yeah. Yes, yes. First of all, welcome to my synagogue. Welcome to yes. your synagogue. This is your synagogue. Yes, this is it. Amazing. Yes, amazing. It reflects the history of one of the oldest Jewish communities in the Western Hemisphere. What about the sand, floor? You the don't sand on the floor. As you know, we are Sephardim, I mean, but we are a united congregation of both Sephardim and Ashkenazi. But this sand on the floor reflects the time during the Inquisition, when our forefathers were not able to worship. And so what they did is that they worshipped in the basement of their homes, and they put sand on the floor so that when they were, you know, going around to the Torah, it was muted. Nobody knew that they were down there. So this was also part of the practice and the tradition that we have carried over into into our time. Yes. From the other side is because the Bnei Anusim, the Maranos, they feel that they was in the desert. Yes. The desert. Yes, yes, yes. And every moment that they was, let's say, half Jewish, half Christians, they felt that they are in the middle of the way. Yes, yes, yes. But the history, right, has been a very, very interesting history, because it embodies all the processes, problems, and challenges that a dispersed peoples undergo.
ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. בני ובן בני ישראל, אותי לעולם. As a matter of fact, I was never a religious person. I was, in fact, what you could call atheistic for all that, right? Mm. But my father was a Christian brethren. He was pretty high in that particular church. My mother never went to church. Mm. Never. Right? She said, you go. Dad wants you to go. You go. Mm. But she never went to church. She never went. Yeah, wow. And I couldn't explain it. לפני כמה שנים פגש הפרופסור קולגה שלו, רופא יהודי בצרפת, שגילה לו פרט מדהים על עברו. He says, what's your name? I said, you have my name. He said, Winston George Davidson. He said, no, that's not the name I want. What's your mother's name? So I said, my mother's name was Rhoda Mendez. He looked at me and said, you are a Jew and don't know it. I said, what are you talking about? Right? I'm not religious. I don't believe in God. What are you talking about? And so when you mentioned my mother, I got very emotional. And then I just started crying in front of everybody. I was never so much embarrassed in my life. Wow. And I cried like a baby. Mm. A colleague of mine was Jewish. So I called him and told him what was happening. I said, I don't know why I'm crying, and I can't stop crying. Mm. So he said, all right, I'll tell you what you do. Ask permission and come on Friday. I'll take you to my synagogue on Friday. And he invited me to synagogue. I sat in the second row, at this, right there. I knew no Hebrew. I didn't read the Bible. I was not interested, you know. And at the end of the service, he said, how do you feel? I said, you know, Ronnie, I don't know why, but I just feel a sense of peace and tranquility. So he said, well, come back tomorrow. Come back tomorrow. And from then, I have studied the family and found some very fascinating things. Mm. The tracing of that family traced to Rambam. To Rambam? Yes, yeah. who was the patriarch of the Mendez family. But, you know, I think that the most important thing is that you came back. Yes, you came home. Yes. You are part of the family of the people of Israel. You know, through your voice, we can hear all the voices of the Jewish people who pray in this synagogue. Yes, yes. This is my feeling. Well, if that's the feeling, then maybe I may be doing something right. Gil! Yes, piratim or impiratim? Tistakel! בתוך בית כנסת, מה מצאתי? נראה לי שיש פה גם אותיות עבריות על החרב הזו. הנגארד! אתה יודע קצת תנועות? פיראטים עושים את זה בלי ללמוד, עם כל הלב. הם נלחמים עם כל הלב, ובסופו של דבר מנצחים. My name is Inigo Montoya Cohen. You killed my father. Prepare to die. מרגיש ככה שהמלחמה שלהם בספרדים הייתה מתוך מניע רגשי. להחזיר לספרדים על הגירוש הזה, היום שהם עשו, הם עשו לנו שואה ב-1492. נכון, הפיראטים יהודים פעלו מתוך אידיאולוגיה. אמנם בסופו של דבר גם הם התעשרו, וחלק מהממון שהם קיבלו חילקו לקהילות היהודיות וליהודים, אבל קודם כל הם פעלו מתוך חזון, מתוך אידיאולוגיה. וגם מתוך זה שלא היה להם מה להפסיד כבר. העיפו אותם מהבית, לקחו את רכושם, הם באו פה לעולם החדש,
הם פתאום רואים פה בקשתים להם אוניות ספרדיות מלאות זהב, בטח שהם התנפלו עליהם. נכון. בואו נראה פה. אוהו, גיל, אתה יכול ללכת הביתה. מצאתי גניזה, זה התחום שלי, זה הבית שלי. עכשיו אני נשאר פה. בזמן שהרב היה עסוק במחקר אחר פיראטים בגניזה המקומית, אני לא בזבזתי רגע. הלכתי לבלות. אין על החופים הלבנים של ג'מייקה, אין. יהודי עולמי, עכשיו, בג'מייקה. ראית פה פיראטים? קוקו, קוקו. הוא בבית כנסת, שר יפה, פרופסור דוידסון. כן, מאוד יפה, וואו. איזה קול, איזה קול. אתה ראית שהוא שולט בסידור. כל פעם הוא פתח, הוא ידע איפה כל דבר. ידע את כל התפילות. מבחינתו היה שר עכשיו את כל התפילות. יפה, ממש יפה. ממש יפה ומרגש. זה מדהים. אתה שומע איזה קול שסוחף אותך, אבל זה לא רק הקול של פרופסור דיווידסון. זה הקול של הרבה מאוד יהודים. תגיד, אגב, פרופסור דיווידסון, לפי ההלכה, הוא לא יהודי. הוא... אם זה היה תלוי ברבנים ובממסד, שאתה לא רוצה שנדבר על זה, אבל מה לעשות? אני לא בטוח. היו אומרים, אדוני, זה שאתה מתפלל ומחזן, שב בצד, אתה לא יהודי. היו אומרים לו את זה בפנים ככה אפילו. לפי מה שפרופסור דיווידסון הסביר לנו, הוא בעצם בן לאמא יהודיה. אבא שלו לא היה יהודי, היה אפילו נוצרי, אבל אמו הייתה אמא יהודיה, כנראה שבא ממשפחת מנדס, ממשפחה יהודית. ולכן היא שמרה מצוות שונות, ולכן היא אימה לה את הילדים שלה שהם היו קטנים, ולכן היא לא הלכה לכנסייה. אז כנראה שהוא... אז הוא לא צריך לעבור גיור? אם הוא בן לאמא יהודיה, הוא לא צריך לעבור גיור. יפה, גם קוראים לו דיווידסון עוד מלפני, הוא בן דוד עוד מלפני שהוא גילה את יהדותו הקדוש. הרבה תיירים יש בג'מייקה. אוניות הקרוז העצומות פולטות אל החוף אלפי תיירים אמריקאים בכל יום, שבאים להשתזף, לצלול, לטייל ביערות הגשם ולראות את השקיעות היפות והמפורסמות של העיירה הציורית הוצ'ו ריוס. Hello. Tell me about your beard. I am Jewish. I am a rabbi. Oh, yeah. What does that mean? Being a rabbi. Being a rabbi, it's that meaning it's to be a spiritual leader for Jewish people. Okay. Yeah. Do you know what is Judaism? Not really. Not really. Mm. What is it? Manian. Do you think Mazi Yadut po? You know, Jesus was Jewish. He was talking Hebrew, and he follows the laws of the Torah, the Jewish book. Torah. Yeah. Okay. The five books of Moses, the Torah. במקום טוב גם לטבילה, גם לעשות תשליך, גם לעשות פה... קצפור. קצת ספור, זה חשוב. טוב, קדימה. נתחיל לצעוד. מה, למים? כן. אתה רציני? כן.
אוצ'ו ריוס בספרדית, שמונה נערות, והם נשפחים לים בשורה של מפלים יפהפיים. פה אגב צולם הסרט דוקטור נו עם ג'יימס בונד. פה שון קונרי פגש את אורסולה אנדרס, ואני פוגש את הרב בירנבוים. למרות הגשם חם מאוד בג'מייקה והמים היו מרעננים מאוד. עם החיים. מי נראה לך יותר יהודי? זה, יש לו כיפה, ואף שלו קצת יותר גדול מזה. אני תמיד אומר לנכדים שלי שאם הם רוצים לנסוע בעולם, שיהיו רבנים. אבל מצד שני, אין הרבה רבנים שנוסעים ממקום למקום. בדרך כלל רב, או שהוא משמש כרב בארץ, או שהוא משמש רב בקהילה בחוץ לארץ, אבל בדרך כלל הוא לא נייד. אם אני נרשם למכון לרבנים, מה זה אומר? כמה זמן לימודים זה? תראה, כדי להיות רב, קודם כל צריך שיהיה בסיס בתורה, נביאים, כתובים, הלכה, גמרא, מחשבת ישראל, מה שנקרא ארון הספרים היהודיים. ולכן השלב הראשון בלימוד לרבנות זה ידיעה מקיפה בעולם הספרים היהודיים. בנוסף לזה יש גם מבחנים, יש תוכנית לימודים בנושאים שונים שקשורים לענייני כשרות, איסור והיתר, שבת, טהרת המשפחה. אנחנו מלמדים נושאים שקשורים למנהיגות, לתורת הדרשה ורטוריקה, לייעוץ משפחתי, לקואוצ'ינג, לאיך לעבוד עם צוות. נושאים רבים שבלעדיהם גם מי שיש לו רקע ביהדות, והוא תמיד חכם, הוא לא יכול להניג קהילה. היעד הבא שלנו בהחלט גרם לי להרגיש גאווה על כך שאני יהודי. הנה לאקדמי. אני אשאל אותך שאלה, גיל. כן. איך יכול להיות? אנחנו בקהילה שכמעט ואין יהודים. והנה אנחנו פה באילל אקדמי, בית ספר יהודי, עם יותר מ-800 תלמידים. אתה יודע שמתלווה לך למסע נציג מבית אליל? שם המשפחה שלנו במקור. כן. זה היללסון, בני הלל. היללסון, יפה. It's a nice school you have here. I saw the sign with the swimming pool. Yes, 25-meter swimming pool. Oh. We got basketball courts, tennis courts, canteen area here. And this is our school playing field. The students spend a lot of hours in the school? Yes, yes, from 7:30 in the morning until sometimes 5, 6 o'clock. Wow. We really are a Jamaican school, but now we have become an international school, as we have become accredited by SACS. We had an amazing rabbi living here at the time named Rabbi Bernard Hooker. And at the time, in the 60s, he felt that he wanted our community to have a contribution to education in Jamaica. In 1969, we opened our doors, not in this location, but actually in the rabbi's house. The idea was that we would grow and we would take in all Jamaican children. And here we are. Do you have Jewish children here? We have, yeah, 12 to 15. That's all that we have. You know, why is it called Hillel? You know, who was Hillel? Actually came in 12 years. I don't know why it's called Hillel at all. Okay. We ask a few students if they know what is the meaning of the name of the school, Hillel. And the truth is that they didn't know. They are supposed to know. Mm-hmm. We have Founders Day every January, and we speak about the roots of the school, and we speak about who Hillel was. Hillel, you mean Hillel. The rabbinic Hillel? Yes, from the rabbinic Gemara. Hillel, yes. Is my one of my forefathers, Hillel. Okay. Yeah, I'm considered Bet Hillel, the house of Hillel. That's amazing. Yeah. Welcome to Hillel Academy. We had this theory that the first Jews that came here were Abyssal pirates.
The first Jews, I doubt, would have been pirates, but maybe due to the research that I've read, some of them became pirates. Ah, became. Why? You know why? This is interesting. Well, that was what was happening at the time. And it was against the Spanish. Woo! I hate those Spanish. Who were the ones with the, you know, the Inquisition and so on. So, you know, I would imagine at that time that it would have been a natural feeling. Look at him with his beard, if he has an eye patch. You think he would look like a pirate? What do you think? Well, I don't know if a pirate has a look, but maybe. הלל הזקן היה מחדש הלכה גדול, ותמיד פעל להקל על חיי היהודים ולא להקשותם. הביקור בהלל אקדמי גרם לי לתהות, האם גם היום שווה לנו ללמוד מהלל הזקן? השאלה אם ההלכה התחדשה במשך הזמן, כמו שקוראים לה הלכה שהיא צריכה ללכת עם הזמן, או שהיא קפה באיזה נקודה לפני 600-800 שנה, ומאז אין איזה רב סמכה שיכול קצת להציד את ההלכה קדימה. בכיוון החיים המודרני. והתחושה שלי ובקרב אחי החילונים, ששכחו אותנו בבית. שכחו את ההלכה בתוך ארון הספרים היהודי, שכחו לרענן אותה, ולכן המצוות נראות היום מנותקות, בחלקם הגדול מנותקות מהמציאות. אני אישית מאמין שאנחנו חיים עם המצוות up to day. up to day. בגלל שמצד אחד, מקורם של המצוות, נכון, הוא מקור אלוקי, כלומר, מבחינתי אני לא שומר מצוות שנכתבו לפני 2,000 או 3,000 שנה. אני שומר מצוות אלוקיות. עכשיו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצוות, ונתן תורה שבכתב, תורה שבעל פה, כדי שחוכמי ישראל יוכלו לאורך הדורות והשנים להתאים את המצוות למה שיש צורך בכל מקום, ולפסוק הלכה לפי ראות עיניהם. ולכן אני כן חושב שבאופן עקרוני, באופן אידיאלי, הלכה הולכת. הלכה בהחלט היא מתאימה לכל דור ודור. הלכה אני פחות חזק, אני חייב לומר, או להתוודות, וגם צורם לי העניין הזה, שכל ארון הספרים היהודי, בסוף זה מסתגם בזה שאתה שם במנעול של הדלת נייר טואלט. מבין מה אני מתכוון? של למנוע את הקטנה הזאת של לפתוח את הדלת בשבת. אני אגיד לך, יהדות היא תורת חיים. תורת חיים יש בה מימד גם של מחשבה יהודית, של מחשבת ישראל, של אמונות, אבל יש בה גם מימד מעשי. אז לפעמים המצוות האלה הן קלות, לפעמים הן קצת מעצבנות, אבל בסך הכל אתה חי בתוך עולם שמדריך אותך, שמלמד אותך, ועל ידי העולם הזה אתה יוצר לעצמך ולעם כולו גם מערכת ערכית מסוימת. אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא עובד והוא יהיה בתפארה. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, והוא היה והוא עובד והוא יהיה בתפארה. והוא היה והוא עובד והוא יהיה בתפארה. וואו.
בפרק הבא במסע יהודי עולמי בג'מייקה. ניפגש עם חסידי הרגעי של בוב מרלי. ניסע לקינגסטון ונמצא עדויות מרשימות לקהילה מסגשגת. נעשה היסטוריה עם הרב הראשון שאי פעם רכב על דולפין. בכפר הפיראטים נשמע פרטים מרשים על חיי הפיראטים היהודיים. ננבור בספרים עתיקים בארכיון הקהילה. נלעס קני סוכר ונשתה גוזי קוקוס. ונענה על השאלה, האם יש בכלל דבר כזה, פיראטים יהודים? Is there a place for all hopeless sinners?